שלום לכולם וחג שמח. אני רוני, אני קמתי לדבר איתכם היום קצת על זומבים ואיך זומבים באים לעולם. כשאני לא מרצה במאורות, אני חברת סגל באייקון ודוקטורנטית למדעי המוח, אז למרות שאנחנו הולכים לדבר פה יותר על מחלות, אני הולכת להשחיל לכם קצת סיפורי מוח בין לבין, ואנחנו מיד נתחיל קצת בדיבורי מדע ומדע בדיוני. אבל לפני שנתחיל, שעת סיפור קצרה. אי שם בשנות ה-90 המאוחרות בהייטי, אישה צעירה, בת כ-30, מתה ממחלה קשה ומסתורית. אף אחד לא ידע מה קרה לה, אף אחד לא ידע מה קורה איתה, אבל היא נקברה והעולם המשיך כהרגלו. כששלוש שנים אחר כך היא נצפתה מסתובבת ברחבי העיירה, ראו אותה מסתובבת בעיקר בערב, בלילה, לא מדברת עם אף אחד, נראית ככה סערורית, וכמובן יצאה קריאה גדולה והוכרז שמדובר בזומבי. זומבי בהאיטי זה השם לרוחות שחוזרות מהמתים, איזשהו יצור אגדי כזה של אנשים מתים שחוזרים ומסתובבים בין החיים. אבל זה קרה בשנות ה-90 ולא במאה הקודמת, אז כמובן שמדענים מרחבי העולם שמעו על הסיפור והגיעו לחקור אותה. כשפתחו את הקבר שלה גילו שהקבר ריק ומלא באבנים במקום בגופה, וכשניגשו אליה והתחילו לבדוק אותה, נראה שיש לה סימני חיים מלאים, זאת אומרת היא נושמת, הלב שלה פועם, דם זורם בעורקיה, אבל היא לא מתקשרת בכלל, לא מגיבה, לא שיתפה פעולה עם אף בחינה פיזית, אוקיי, בחינה שניסו לדבר איתה ולתחקר אותה, ובגדול נראתה גם קטנה, צעירה יותר, אולי שדופה יותר ממה שהיא הייתה עד אז. המדענים שהלכו וחקרו את הנושא, הבחנו אותה עם סכיזופרניה קטטונית. סכיזופרניה קטטונית זו איזושהי תסמונת שמתבטאת בחוסר תנועה, באיזשהו מצב פסיבי, סטטי לחלוטין של האנשים, או לחילופין מתנועתיות יתר, חיקוי של תנועות וצלילים של אחרים, אוקיי, תנועות קיצוניות כאלה, או חיקוי של תנועות של האנשים שנמצאים מולם. אלה שני המצבים. קוראים לזה סכיזופרניה קטטונית, בגלל שבמקור הניחו שזה קשור בסכיזופרניה, זה יוחס לסכיזופרניה, אבל בהמשך הבינו שזה נגרם גם מכל מיני דברים נוספים, בעיקר ראו את זה נובע מדיכאון, או אנשים עם דיכאון קשה מאוד, או אנשים ביפולריים, וממחלות זיהומיות שונות שהגיעו למוח. למה התחלתי עם הסיפור הזה? כי הוא לא יחיד, יש מגוון של סיפורים, הרבה מהם באמת מהייתי, כי שם האגדות האלה התחילו, של אנשים שנצפו אחרי שהניחו שהם מתו, או חלו מאוד, ומסתובבים ככה כסערורים, לא מתקשרים, לא מדברים שנים אחר כך, וההנחה הייתה כמובן שמדובר בזומבים, ובכל אחד מהמקרים האלה כשהגיעו המדענים, הם נתנו איזושהי הבחנה אחרת, סכיזופרניה קטטונית, לקויות דיבור קשות, אוקיי? כל מיני בעיות או הפרעות כאלו. ועל זה אנחנו הולכים לדבר היום. אנחנו הולכים להתחיל מלדבר קצת על מה מאפיין זומבים, רק ליישר קו, למרות שכנראה כולנו מכירים את הנושא. אנחנו נדבר קצת על צורות העברה נפוצות בספרות ומה המשמעות שלהם בעולם האמיתי. אנחנו נדבר על מה אנחנו חושבים כשאנחנו חושבים על זומבים ויזואלית, וננסה להבין האם יש כל מיני מחלות שיכולות לייצר את האפקט הזה, ולקראת הסוף נדבר קצת גם על למה דווקא מוח. התשובה שלי היא תמיד כי זה ממש מעניין, אבל במקרה של זומבים זה לא שהם רוצים לחקור אותו, רוצים לאכול אותו, אז ניגע גם בזה. אני אגיד פה שני דיסקליימרים חשובים מראש. הדבר הראשון הוא שתמונות של זומבים ומחלות קשות מפחידות אותי נורא, אז רוב הדברים שיהיו במצגת, בעוד שנדבר על מחלות ונדבר על זומבים, השתדלתי מאוד לא להציג פה שום דבר יותר מגיל מהקריקטורה שמופיעה פה בפינה. והדבר השני הוא שבסופו של דבר, עם כל המחקר שעשיתי, אמנם כל אחד מהמאפיינים השונים של זומבים הם משהו שאנחנו יכולים לראות בעולם האמיתי, אבל אני אישית לא צריך למצוא שום דבר שבאמת אפשר לדבר עליו כזומביות בעולם האמיתי, אז סליחה על הספוילר וסליחה אם הצגתי משהו אחר בתקציר. אז מה מאפיין זומבים? כשאנחנו מדברים על זומבים, הדבר הראשון והכי הכי מאפיין זה שזה עובר בנשיכה, או בסריטה, או בדם, או בסופו של דבר בנוזלים, נכון? בדרך כלל זה נשיכה או סריטה, שצריכה ממש להוציא דם. גורם לנו לאנשים לאיזושהי התנהגות אלימה, אוקיי, תוקפנות, נושכים אנשים אחרים, תוקפים אנשים אחרים, חשק לבשר ובדרך כלל מוח אנושי.
אוקיי, מוח אדם. ואנחנו מדברים על מאפיינים של איש מת. ריקבון, דופק נמוך, קושי, חוסר יכולת לתקשר, נכון? מקסימום in brains כזה, ויותר רק פשוט מדברים, גונחים ונאנחים. והמילה שלא צריך למצוא לתרגום מספק לעברית, shambling, נכון? ההליכה הזו של לא ממש מצליחים ללכת, לפעמים הם גוררים רגל, לא זזים בצורה שהיא טובה וסבירה. ואלה הדברים שאני ככה, כשאני חשבתי זומבים, זה השמש אסוציאציות שלי, ואנחנו נדבר קצת על כל הדברים האלה, ואיך הם יכולים להיגרם לנו בעולם האמיתי ובטבע. אנחנו נתחיל מלדבר על הנושא הזה של עובר בנשיכה, וצורות העברה נפוצות. בדרך כלל, ברוב היצירות שאני נתקלתי בהן, זומבים יכולים להיות או מין משהו קסום כזה, שאין לו ממש הסבר, והם יצורים על מתים, או משהו שנובע ממשהו ביולוגי, כשהמשהו הביולוגי הזה הוא כמעט כמעט תמיד או וירוס או טפיל. אז רק ליישר קו, כשאנחנו מדברים על וירוסים וטפילים, אני כנראה אחרי השנתיים האחרונות לא צריכה להיכנס לעומק של מה זה וירוס, אבל אני אזכיר למי שלא התעדכן הרבה על הקורונה. כשאנחנו מדברים על וירוס, אנחנו מדברים על איזושהי בועית של חלבון ממולט בחומר גנטי. זה מה שיש בווירוס, יש לנו חלבונים שעוטפים בתוכם איזשהו חומר גנטי, איזשהו RNA, והחלבונים האלה, יש להם את המבנה המרחבי שמאפשר להם להתאפס על תאים, זה יכול להיות בקטריות וזה יכול להיות תאים בגוף שלנו, להתאפס על תאים ולהכניס לתוכם את החומר הגנטי שלהם. ואז מה שהווירוס בעצם, מה שבעצם קורה, זה שהחומר הגנטי הזה נכנס לתוך התא, הגוף שלנו, התא שלנו חושב שהחומר הגנטי הזה הוא חומר גנטי שלו, ומייצר חלבונים של הווירוס, חלבונים ויראליים. הוא מייצר את החלבונים של הווירוס, עוד ועוד, ואז בעצם נוצר לנו וירוס חדש. חלבונים נעטפים, סוגרים חזרה לבועית, ומייצרים, מתקדמים משם. בדרך כלל, בשלב מסוים, אם הגוף שלנו לא מצליח להילחם בווירוס מהר מספיק, מגיע לנו מצב של מוות תאי, בגלל שמצטבר לנו עוד מהחלבונים הוויראליים האלה, ובסופו של דבר התא שלנו לא יכול להכיל את זה, בדרך כלל. כשאנחנו מדברים על טפיל, בעוד שאפשר לקרוא גם לווירוס טפיל, כשאנחנו מדברים על טפיל אנחנו מדברים כבר על אורגניזם, אנחנו מדברים על איזשהו יצור, זה יכול להיות פטריה, זה יכול להיות תולעת, אוקיי? כל מיני יצורים אורגניזמים שנכנסים לגוף שלנו, ובדרך כלל מה שיקרה עם טפיל, בעוד שבסופו של דבר גם הוא כנראה יגרום לנו למוות תאי, לפעמים מה שיקרה עם טפיל זה שהוא גם ישפיע לנו על דברים אחרים, ישתמש לא רק במשאבים של התא הספציפי, אלא במשאבים של הגוף שלנו באופן כללי. ודוגמה לזה מפורסמת היא הנמלה שצומחת, שפטריה ספציפית שנתפסת על הנמלה, נכנסת לתוך המוח שלה וגורמת לנמלה לעלות לעץ מאוד מאוד גבוה, להתאפס על העץ באזור גבוה ולמות שם, כדי שהפטריה תצמח במקום שהכי נעים והכי נוח לה. היא ממש משתמשת במשאבים האלו של הגוף של הנמלה. אז בגדול כשאנחנו מדברים על וירוס, אנחנו מדברים על משהו שמשתמש במשאבי התא, עד שמצטברים מספיק וירוסים והורגים את התא, התא מת. כשאנחנו מדברים על טפיל, אנחנו מדברים על משהו שיכול להשתמש לאו דווקא בתא, אלא במשאבים של הגוף כולו, ממש להפעיל את הגוף, או לקחת מזון מהגוף, אוקיי, לשבת אולי בקיבה ולקחת מאיתנו מזון, או לשבת במקומות אחרים ולהשתמש במשאבים של הגוף כולו. בשני המקרים בסופו של דבר, אנחנו עשויים ללא טיפול להגיע למוות, למוות של התא או למוות של הגוף, כי גם הווירוס וגם הטפיל לא באים לטובתנו, המטרה שלהם היא לשמש את המטרות שלהם להישרדות ולא שלנו, יש טפילים שלא יגיעו למצב הזה, כי לחיות בתוך הגוף שלנו טוב להם לאורך זמן, ויש טפילים שכן. עכשיו שהבנו קצת וירוס וטפיל, אנחנו נדבר קצת על דוגמאות שהם וירוסים, וקצת על דוגמאות שהם טפילים, ואפילו דוגמאות שהם חיידקים, אבל כשהבנו את ההבדל הזה, אנחנו יכולים להתחיל לחשוב על מה בכל זאת יש לנו שיכול לגרום לזומביות. וכשאנחנו מדברים על זומביות, אצל מי שקצת מכיר מחלות ודברים, החשודה המיידית היא בדרך כלל כלב. אוקיי, למה? כי אנחנו חושבים על נשיכה, ואנחנו חושבים על התנהגות אלימה, וכשאנחנו חושבים על כלבת, אנחנו חושבים על כלב מרייר ומתפרע שבא לנשוך אותנו. ואם זה לא מה שאנחנו חושבים עליו כשאנחנו חושבים על זומבי, אז אני לא יודעת מה כן. וכלבת היא באמת וירוס, אוקיי? היא וירוס שעובר לנו בנשיכה,
עובר דרך נוזלים, אוקיי, מנוזל לנוזל, בדרך כלל תגיעי, נצ'חו אותנו ביד, ברגל, בכל מקום שהוא, דרך מערכת העצבים, הווירוס הזה ייכנס לתוך מערכת העצבים ההיקפית שלנו, מערכת העצבים של הגוף שלנו, ויגיע בסופו של דבר למוח שלנו. וכשהוא יגיע למוח, הוא יתחיל לגרום לנו לתופעות של דלקתיות במוח, באזורים שונים. עכשיו, בגלל שהמוח שלנו אחראי על פחות או יותר הכל, בין השאר ההתנהגות, זה יגרום לשינויים התנהגותיים, זה יגרום לנו לתנועות לא קיצוניות, לא רצוניות וקיצוניות, זה גורם לאנשים ולכלבים לאיזשהו פחד ממים, גורם למה שקוראים לו ריגוש יתר, שריגוש יתר זה בדרך כלל תגובה קיצונית יותר לדברים, ודברים גורמים לגוף שלי להגיב יותר לדברים שקורים מסביבי. ובאמת, כשאנחנו חושבים על זה, אנחנו חושבים הרבה פעמים על... זה מאוד מתחבר לנו למה שאנחנו מדמיינים ב-raging zombie, נכון? בזומבי שמשתולל ועושה לנו בלגן וכו'. כלבת באמת היא מחלה שאנחנו יכולים, אם אנחנו תופסים אותה מיד אחרי הנשיכה, אנחנו יכולים למנוע אותה בעזרת זריקות, אבל אם התחילו הסימפטומים, סביר להניח שהם ימשיכו עד הסוף. ולכן כלבת היא משהו שהוא כזה מאוד החשוד המיידי כשאנחנו חושבים על, על, על זומבים מבחינת התנהגות. אבל אנחנו, כשאנחנו חושבים ויזואלית על זומבים, אנחנו לא חושבים על בן אדם שוכב במיטה מרוסן, נכון? אנחנו גם לא ראינו כל כך מקרים של אנשים מדביקים אנשים אחרים בכלבת, כי בדרך כלל תופסים את זה ומטפלים בהם מוקדם, אוקיי? אבל כשאנחנו חושבים על זומבי, אנחנו לא חושבים על, על בן אדם שוכב בבית חולים, אנחנו חושבים יותר על זה, נכון? אנחנו חושבים על בן אדם עם מחלת אור קשה, שלא ממש מצליח ללכת וזז ככה בצורה לא סבירה ולא מצליח לתקשר. נכון, אנחנו חושבים בדרך כלל על אור נרכב ומתפורר, אנחנו מדברים, חושבים מבחינת דיבור על מין כזה של, של זומבים, ואנחנו חושבים על תנועה סערורית, שמבלינג, קושי בללכת ובתנועה. אז כמו שאמרתי, לא צריך למצוא משהו שמקיף לנו את כל הדבר הזה, אבל לכל אחד מהמאפיינים האלה יש לנו מחלות בעולם שממש יכולות להידמות לזה, או לראות לאנשים שמחפשים את הזומבים לראות כמו זה. והראשונה, כשאנחנו מדברים על אור נרכב ומתפורר, אנחנו יכולים לחשוב מאוד מאוד בקלות על צרעת. צרעת זו מחלה שהייתה מאות שנים כבר מתועדת, ובניגוד לתפיסה הרווחת, היא לא גורמת לאיברים לנשור. יש איזושהי תפיסה של צרעת, היא תגרום לאיברים לנשור, אני חושבת שבהרבה סרטים קומיים או קריקטורים על, על ימי הביניים אוהבים להראות את זה, אבל זה לא באמת מה שקורה. צרעת עוברת דרך נוזלי מערכת הנשימה, זאת אומרת, אם מישהו ישתעל עליי או יתעטש עליי ויש לו צרעת, אז יש לי סיכוי להידבק. ומה שהיא עושה, זה בעצם גורמת לשלפוחיות כאלו על האור, שממש יכולות לראות כמו איזשהו אור נרכב כזה. בפועל היא לא כזו מדבקת. בעבר חשבו, היא נראתה נורא מאיימת, נכון? היא נראית כמו זומבית, זה נראה כאילו הבן אדם נרכב בעודו בחיים, ובגלל זה באמת חביאו את האנשים האלה, שמו אותם במה שנקרא leprosy colonies, אוקיי, לחיות עם עצמם ולא להתקרב לאחרים, אבל בפועל היא לא כזו מדבקת, כמו מה שאנחנו יודעים היום. אבל יש בה משהו מאיים, יש בה משהו שגורם לנו לחשוב על זומבים. אז היא כן גורמת לנו ככה למראה הזומבי, אבל היא לא מדבקת, והיא לא עוברת בנשיכה, והיא לא פוגעת בשום תפקוד מנטלי, לפחות בשלבים הראשונים שלה. אז מה כן יכול לגרום לנו לא להצליח לדבר ולא להצליח לתקשר? הבטחתי שאני אספר לכם קצת על מוח, אז בואו נדבר קצת על מוח. במוח שלנו יש אזור שנקרא אזור המוטורי הראשוני, אזור התנועה הראשוני. והאזור הזה הוא נמצא ככה באמצע המוח, התמונה פה אנחנו רואים מוח שמסתכל שמאלה, כשאני מסתכלת, אני לא יודעת איך זה בזום, מסתכל שמאלה, אז ככה באמצע המוח, אנחנו מסתכלים עליו מהצד, יש לנו את אזור התנועה הראשוני, והאזור הזה הוא האזור שמוריד פקודות ישירות לגוף שלנו, השלב האחרון בהורדת פקודות לגוף שלנו, בתהליכים של המוח, הוא ממש אומר לשרירים שלנו, תתיישרו, תתכווצו, אוקיי? מפעיל ממש כל אחד מהשרירים. ואת האזור הזה אנחנו מחלקים לתת אזורים, לפי האזורים בגוף שלנו,
אז יש לנו אזור אחד שאנחנו רואים אותו למעלה ככה בשמאל, שמפעיל את כף הרגל, יש לנו אזור אחר בחלק הזה שמפעיל לנו את היד, אזור אחר שאת הפה והלשון, כשהגודל של האזורים האלה הוא לא לפי הגודל של האיברים בגוף, אלא לפי רמת הרגישות בתנועה שאנחנו צריכים לאזורים האלה. בגלל זה לגב, לדוגמה, למרות שהוא החלק הכי גדול בגוף שלנו, יש אזור יותר קטן, כי יש לנו מרחב תנועה הרבה יותר קטן בגב. כשיש לנו פגיעה באזור למטה כאן, של הלשון והפה, okay, באזור שמפעיל לנו את הלשון, צוואר והפה, יכולה לגרום לנו, יכול להיגרם לנו קושי בדיבור. לקושי הזה אנחנו קוראים דיסרטיה, שזו איזושהי פגיעה נוירונלית באזורים המוטוריים של המוח. זה יכול להיגרם מכל מיני דברים, כל מיני סוגים שונים של פגיעות, אבל כשנוירונים באזורים המוטוריים של הפה, גרון, לשון, מפגעים, נוצרת לנו איזושהי תופעה שבה בן אדם לא מסוגל לדבר. זה לא אומר שהוא לא מבין, זה לא אומר שהוא לא מסוגל לכתוב, okay, הוא מסוגל להתכתב, הוא מסוגל להבין, אבל אם נשמע אותו מדבר, ואנחנו אנשים שמאמינים בזומבים, אנחנו עשויים לחשוד שמדובר פה בזומבי, במישהו שלא מסוגל לתקשר. אז אמרנו שאנחנו צריכים משהו שעובר כמו כלבת, נראה מבחוץ כמו צרעת, ומבחינת היכולת לתקשר, הוא כמו פגיעה נוירונלית באזור המוטורי של השפה שלנו במוח. אבל זה לא מספיק, נכון? אמרנו שאנחנו גם צריכים את התנועה החסרת קורדינציה הזו, את השמבלינג, את הקושי בתנועה. ואת זה, הדוגמה, המחלה הכי קרובה לזה שהצלחתי למצוא ממה שאני ראיתי, היא מחלה שנקראת מחלת השינה. מחלת השינה היא מחלה נפוצה באפריקה, בעיקר, ומופצת על ידי זבוב הצצה. התמונה פה זה ציור כזה מספר מדעים, כי נמלה זה היה מספיק חרקים מבחינתי להרצאה. אז זו תמונה של זבוב הצצה. וכשהזבוב הזה עוקץ בן אדם ומדביק אותו במחלת השינה, התופעות שאנחנו רואים, תופעות שמתחילות כמו שפעת. כן, מתחילות פשוט כמו כאב בשרירים, עייפות, חולשה, כן, דברים בסגנון הזה, אבל בהמשך זה מגיע לדברים יותר קיצוניים, זה מגיע לנו לקודם כל קושי בשינה, אנשים שלא מצליחים לישון בלילה, אבל במהלך היום הם סערוריים לחלוטין ולא כל כך מצליחים להישאר ערים, אז זה אנשים שמסתובבים לנו בלילה, ברחובות, יש להם בלבול, אוקיי? הם מבולבלים, אם אני אפנה להם, הם לאו דווקא יצליחו להבין מה אני רוצה מהם ולהגיב נכון, ויש להם קושי בקואורדינציה, זאת אומרת שהתנועות שלהם לא חלקות, הם לא מצליחים לעשות תנועות של מוטוריקה עדינה, הם זזים בצורה הרבה יותר גסה ובוטה, התיאור של התנועה שלהם ושל היכולת התחושה שלהם הוא באנגלית numbness, אוקיי? קושי קושי בתנועה וקושי בתחושה, אוקיי? של מה שנוגע בהם. זאת אומרת, בסופו של דבר, ה-overall effect של התנועה שלהם היא תנועה מאוד מאוד זומבית, הם מסובבים בלילה, הם מבולבלים, הם לא מגיבים לשום דבר. אנחנו צריכים משהו שעובר בנשיכה, כמו כלבת, נראה כמו צרעת, גורם לנו לדבר כמו דיסרטיה, וגורם לנו להתנהג כמו עם מחלת שינה. עד כאן אנחנו בסדר, הנה מצאנו לנו את כל המאפיינים, אבל נשאלת השאלה החשובה מאוד מאוד מאוד, למה דווקא מוח? כמובן שהתשובה שלי היא, כי מוח זה ממש ממש מעניין, אבל אנחנו לא שם, זה לא מה שקורה לנו אצל זומבים. וניסיתי ועברתי על כל מיני יצירות לנסות להבין למה דווקא מוח, וחוץ מהיצירות שהן פנטסטיות לחלוטין בלי שום ניסיון לטכנובאבל ולהסביר בצורה מדעית, רוב המוחד של היצירות קצת פשוט מקבלות את זה כעובדה. יש לך את הווירוס הזומבים ולכן אתה רוצה מוח. היצירה היחידה שניסתה להסביר את הנושא הזה היא סדרת ספרי יאנג אדלט שנקראת My Life as a White Trash Zombie, אני לא יודעת אם היא תורגמה לעברית, שעוקבת אחרי בחורה צעירה שהופכת לזומבי. בסדרה הזו הזומבים חיים את חייהם כרגיל, נראים כמו אנשים רגילים, חוץ מאם הם לא אוכלים מספיק מוחות, ואם הם לא אוכלים מספיק מוחות, הם מתחילים להיות כמו ה-raging zombies שתוקפים אנשים כדי להשיג מוח, ומתחילים להירכב וכו'. במהלך הספר, וזה בלי יותר מדי ספוילרים, מנסים כן להסביר איך הזומביות הזו עובדת.
אוקיי? אז איך הזומביות הזו עובדת בספרים? הם אומרים את הדבר הבא, הם אומרים אנשים שנדבקים, נדבקים בפרזיט, לא וירוס כמו שהיה לנו עד עכשיו, אלא פרזיט, שנכנס וחי לנו בתוך המוח. ומה שהפרזיט הזה עושה, זה משתמש במשאבים של הגוף שלנו כדי לחיות, אוקיי? בעצם הגוף שלנו מגן עליו, הוא ניזון בעזרת הגוף שלנו, הוא מתנועע בעולם בעזרת הגוף שלנו, ונותן לנו לחיות את חיינו בעיקרון. אבל בגלל שהוא שומר לנו על הגוף שלנו, שהוא חי בתוך הגוף שלנו, הוא גם מנסה לשמור לנו על הגוף שלנו. ולכן אנחנו מחלימים ממש ממש מהר. הגוף שלנו, של אותם זומבים, מחלים נורא נורא מהר, הם כמעט שלא מרגישים כאב, בגלל שהפרזיט הזה מגן להם על הגוף, ומשקם מהר מהר את כל המשאבים של הגוף שלהם. נניח. אני עושה פרצוף, אבל אגב, זו סדרת ספרים נהדרת ומאוד מומלצת. מה קורה כשהפרזיט מורעב, כשהפרזיט במצוקה? כשהפרזיט במצוקה, הוא צריך להשתמש במשאבים של הגוף שלנו, ולכן הגוף שלנו מתחיל להידרדר, אנחנו מתחילים להירכב, אנחנו מתחילים להיות כמו זומבים. כל זה מסביר איך האנשים בסדרה הזו נהיים זומבים, אבל לא מסביר למה אנחנו, האנשים האלה דווקא רוצים מוח. אז הסיבה שהם נותנים ללמה הוא צריך מוח, זה כי הוא ניזון מפריונים. מה זה פריונים? מאיפה הביאו את המילה הזו? אז גם אני ככה הרמתי גבה, אבל אני הרמתי גבה כי השם הזה כן היה לי מוכר משיעורי ביולוגיה, אז בואו ניתן קצת רקע על מה אנחנו מדברים כשאנחנו אומרים פריונים. אז לפריונים יש שתי משמעויות בהקשר ביולוגי. המשמעות הראשונה היא פריון פרוטאין, פרוטאין חלבון בשם פריונים, שנמצא לנו בגוף, בעיקר במערכת העצבים. בעיקר במערכת העצבים, קצת גם במערכת החיסונית ובעוד כמה מקומות אחרים. אנחנו לא יודעים 100% מה התפקיד המדויק של החלבונים האלה, אבל במחקרים שניסו לבדוק את זה, בעצם ייצרו עכברים מהונדסים גנטית, שאין להם את אותו חלבון, וניסו לראות מה נפגע אצל אותם עכברים. ראו שמה שנפגע זה זיכרון, זיכרון בעיקר ארוך טווח, מעגלי השינה והערות, כן, מעגל הצירקדי, שזה מעגל אצלנו ששולט בכל מחזור הימים שלנו, אוקיי, שינה וערות, רעב, שירותים, כל הדברים האלה שקורים בזמנים קבועים יחסית היום. נפגעו להם הלמידה המרחבית, התפתחויות של נוירונים באופן כללי, ונפגע להם מערכת החיסון. זאת אומרת, אלה חלבונים שהם מאוד מאוד חשובים בהרבה מאוד תהליכים במערכת העצבים ומערכת החיסון שלנו. ובסדרת הספרים של Life as a White Trash Zombie אמרו, הדבר הזה גדל לנו במערכת העצבים, לכן אנחנו צריכים לאכול מוחות כדי לקבל את זה. וזה הסבר מתקבל, אבל הוא קצת גרם לי לשאול את עצמי, למה דווקא פריונים? למה דווקא על זה נתפסה הכותבת של הספרים האלו? אז הלכתי לחפש, וגיליתי שלפריונים יש עוד משמעות. וכדי להבין את המשמעות הזו, אנחנו צריכים רגע אחד להבין איך החלבונים בגוף שלנו בנויים. שיעור ביולוגיה על רגל אחת. אז לכל חלבון במוח שלנו יש צורה מרחבית. החלבונים שלנו הם בעצם מין שרשראות כאלו של מולקולות, שמקופלות באיזושהי צורה תלת-מימדית כלשהי. הצורה תלת-מימדית כלשהי הזו, היא נועדה לתפקיד מסוים. זאת אומרת, אם יש לי עכשיו דף של אוריגמי, אני יכולה לקפל אותו בצורה מסוימת, והוא יהפוך לפרפר. אם אני אקפל אותו אחרת לכלב, הוא התחיל מאותו דף, אבל קיבל איזושהי צורה אחרת, ולצורה האחרת הזו יש איזשהו תפקיד אחר. זאת אומרת, אם אני עכשיו אקח חלבון, ואקפל אותו בצורה הלא נכונה, התפקיד שלו ייפגע, פתאום במקום להיות פרפר, הוא יהיה כלב, הוא יעשה איזשהו משהו אחר. עכשיו, מה יקרה אם אני אקח את אותו נייר אוריגמי ואקפל אותו לצורה של מספריים, ואשתמש במספריים האלה כדי לגזור דפים אחרים? אז כאן המטאפורי שלי קצת נפגעת, אבל בחלבונים זה משהו שיכול לקרות. יכול להיות, בגלל שרוב התפקודים בגוף שלנו קורים על ידי חלבונים, או הרבה מהתפקודים, אז יש לנו גם חלבונים שהתפקיד שלהם הוא לקפל או לשנות את הצורה, או לייצר את הצורה של חלבונים אחרים. אז אם החלבון שלי נוצר ומתקפל בצורה לא נכונה, שגם גורמת לו לקפל בצורה לא נכונה חלבונים אחרים, נוצר לנו איזשהו מצב שהחלבונים שלנו מדביקים אחד את השני. זאת אומרת, חלבון מקופל לא נכון, מגיע לחלבון אחר, מקפל גם אותו לא נכון. ולחלבונים כאלו שמדביקים חלבונים אחרים, אנחנו גם קוראים פריונים. למה זה אותו שם? בטוח יש לזה סיבה, אבל בביולוגיה הרבה פעמים זה כדי לבלבל.
אז בעצם כשאנחנו מדברים על פריונים, אנחנו יכולים לדבר על אותו חלבון שיש במערכת העצבים שניזונים ממנו, אבל אנחנו גם יכולים לדבר על חלבונים שמדביקים חלבונים אחרים בצורה הלא טבעית שלהם. אוקיי? קצת כמו מחלה, כשבדרך כלל במחלות אנחנו רואים משהו עם DNA, אנחנו רואים משהו חי או קרוב לחי, כי וירוס הוא לא בדיוק יצור חי, שמדביק אותנו, ופה אנחנו מדברים על חלבון שיש לנו בגוף. וכשהחלבון הזה מתחיל להיות נפוץ בגוף, אנחנו מקבלים כל מיני מחלות מעניינות, כשהמוכרת ביותר ביניהם היא מחלת הפרה המשוגעת. מחלת הפרה המשוגעת היא מחלה שבעיקרון פוגעת בפרות, בפרות בלבד, והיא נוצרת מאותם חלבונים פגועים שמדביקים את החלבונים האחרים מסביבם. היא בעיקרון נמצאת בפרות בלבד, אבל עשויה במקרים מסוימים לגרום למחלה דומה אצל בני אדם. למה מחלה דומה? אצל בני אדם היא עושה דברים קצת שונים, היא גורמת לבעיות קצת אחרות בגלל התפקודים השונים של החלבון הזה, והיא יכולה לעבור במצב של בעצם חשיפה לחומר נוירונלי פגוע. זאת אומרת, אם אני אכניס את החלבונים הפגועים לגוף שלי בצורה שהם יגיעו למערכת הדם שלי ולמערכת העצבים שלי, אז אני עשויה להידבק במחלה הזו גם כי הם יתחילו לשנות את את החלבונים שלי. בגלל זה זו מחלה שהייתה, השפיעה על בני אדם, במקרה של נגיד אכילת מוח פרה לא מבושל כמו שצריך, לסוג הדברים שיכלו לגרום לזה. אז בני אדם למחלה הדומה, שגם נגרמת מפריונים, קוראים מחלת קרויצפלד-יעקב, היא מתבטאת בפגיעה בזיכרון, קורדינציה ושינויים התנהגותיים, שזה לפעמים גם אומר תגובות אלימות, ככה שאפשר להגיד שגם פה יש לנו פגיעה בקורדינציה ובתנועה, זה משהו מן הזומביות. ובהמשך מגיעים גם לדמנציה ותנועות לא רצוניות, ובסופו של דבר קומה ומוות. אצל בני אדם זו מחלה שהיא בדרך כלל גנטית, זאת אומרת, בן אדם נולד עם איזשהו גן פגוע, שגורם להיווצרות לא תקינה של החלבון, ואז החלבון מתחיל להשפיע על החלבונים האחרים מסביבו. אבל היא גם באמת יכולה לגרום, להיגרם מאותה חשיפה לחומר נוירונלי של אדם אחר פגוע, כי החלבונים האלה משפיעים על החלבונים בגוף שלי. למה כל זה קשור לזומבים, חוץ מהפריונים של white trash zombie? זה יכול להיות מאוד מאוד קשור לזומבים, בגלל תופעה אחרת, שנובעת גם מפריונים, שנקראת zombie deer disease, בשפה המאוד לא מקצועית, או chronic wasting disease, בשפה המקצועית. זו מחלה שהתגלתה אז בשנות ה-70, אבל נראתה בהתפרצויות שונות, בעיקר בצפון אמריקה ולפעמים באירופה גם מאז, במקומות שבהם יש לנו דיר בטבע. וזו איזושהי תופעה שנגרמת גם מפריונים, גם מאותם חלבונים פגועים שמדביקים חלבונים אחרים, שמגיעים לנו למוח של אותם דיר, לאותם צבעים, וגורמים לאובדן משקל, גורמים לשינויים התנהגותיים שלהם, זאת אומרת, הם נהיים תוקפניים יותר ולא מפחדים מבני אדם, גורמים להזלת ריר, וגורמת להם באמת להגיב בצורה שהיא גם תוקפנית יותר מצד אחד, וחלשה מאוד מצד שני. שמתי פה את התמונה באמת הכי פחות קשה, כי אלה תמונות ממש ממש קשות, אבל הצבועים האלה שמגיעים למצב הכמעט זומבי הזה, ממש נראים זומבים, הם נראים רזים מאוד, הם לא שומרים על עצמם כמו שצריך, הם נפצעים והם ממש ממש נראים כמו זומבים, ובמקביל לזה תוקפנים ומתקרבים לבני אדם. אז כשבספר White Trash Zombie מדברת על אכילה של פריונים, אני לא יודעת אם היא הכירה את כל המחלות האלה ועשתה את החיבור, כי אלה לא אותם פריונים, אנחנו לא מדברים פה על חלבונים תקינים שיש לכל אחד במערכת העצבים, אלא אנחנו מדברים על חלבונים פגועים, לאו דווקא אותם חלבונים, חלבונים פגועים שמדביקים חלבונים אחרים, אבל אנחנו רואים פה איזושהי תופעה שמחברת לנו בין המונחים האלה. אז ככה, אני לא יודעת אם זה בא בכוונה או בא מתוך טכנובאבל, אבל זה בעצם היה השראה על ההרצאה הזו מראש. התופעה האחרונה שאני רוצה לדבר עליה, היא תופעה שהיא לא בדיוק כמו כל מה שדיברנו עליו עד עכשיו, היא דווקא תופעה יותר פסיכולוגית, תופעה שקורית לנו במוח. לפני שאני אדבר עליה, אני רק אזכיר שאם אתם רוצים לכתוב שאלות, כדאי שתכתבו אותן מראש, מתחת
לוידאו שלי, כי עוד מעט אחרי זה אני אתן גם זמן לשאלות אם יהיו. אז התופעה הזו היא תופעה פסיכולוגית שלא מתבטאת בתגובות אלימות ולא מתבטאת בשום דבר כזה, אבל כשקראתי התחלתי לחפש על זומבים בעולם האמיתי, זו אחת התופעות שעלתה כאבחונים של אנשים שחשבו שהם אולי זומבים או שדים על מתים. וכדי להבין, לדבר על התופעה הזו, אני קודם צריכה לתת ככה הקשר על המוח. אז במוח שלנו, חוץ מאותו אזור שדיברנו עליו, קודם יש אזור זיהוי פנים. את המוח שאנחנו רואים, עכשיו אנחנו רואים מלמטה, אוקיי? אם זה המוח שלנו, אז אנחנו מסתכלים עליו מפה, הוא מסתכל כלפי מעלה, אנחנו מסתכלים על התחתית שלו, והמוח הזה, ובמוח, באזור ככה למטה, יש לנו אזור שנקרא אזור ה-FFA, Fusiform Face Area, זה אזור זיהוי הפנים במוח שלנו. והאזור הזה קשור לא רק ביכולת שלנו לזהות, להכיר פנים, אלא גם פשוט לזהות את עצם העובדה שיש שם פנים. ולכן כשהאזור הזה נפגע, אנחנו יכולים לראות כל מיני תופעות מעניינות. התופעה הנפוצה ביותר היא תופעה שפשוט אנשים לא מצליחים לזהות פנים. לפעמים הם יראו ציור של פרצוף ולא יזהו שזה פרצוף, ולפעמים הם כן, אבל אם הם יראו תמונה שלי, הם לא ידעו, גם אם הם מכירים אותי, הם לא ידעו שאני אני. והם לא ידעו לזהות את האנשים מסביבם. וזו תופעה שהיא מאוד נפוצה, היא קיימת באחוז יחסית גבוה באוכלוסייה, אחוז ניכר באוכלוסייה, ברמה כזו או אחרת, לפעמים רק קושי כללי כזה בזיהוי פרצופים, לפעמים ממש חוסר יכולת, כמעט כל הרצאה שאני מעבירה ומדברת עליה, יש מישהו בקהל שאומר, יא, אולי יש לי את זה, והולך ובודק, ומסתבר שברמה זו או אחרת יש לו קושי עם זיהוי פרצופים. אבל יש תופעות אחרות שיכולות להיגרם מזה. אחת מהן היא תסמונת שקוראים לה תסמונת קפגרס, אני קוראת לה ככה בצחוק תסמונת המתחזה, למרות שזה לא אותו דבר. למה? כי היא תסמונת שבה יש לנו פגיעה באותו אזור זיהוי פנים במוח, אבל במקום שאנחנו לא נזהה פרצופים, הבן אדם שיש לו את זה מזהה את הפרצוף של הבן אדם מולו, אבל משוכנע שזה לא באמת הוא. משוכנע שמדובר במתחזה. זאת אומרת, יש פה איזשהו קושי, איזושהי פגיעה בקשר בין הזיהוי של הפנים לבין הרגש שנובע מהפנים, שנובע מהצפייה בפנים האלה. וזה אומר שהבן אדם הזה מסוגל לדבר בטלפון עם אמא שלו ולדבר איתה והכל בסדר והוא מזהה אותה, ואז היא תגיד לו, אני דופקת לך בדלת, ותדפוק בדלת ותפתח, והוא יהיה משוכנע שמדובר במישהי שמתחזה לאמא שלו, במישהי שהיא לא אמא שלו. בגלל שהקשר בין אותו זיהוי פנים באזור הזה, לבין הרגש שמיוחס אליה, לא עובד לו. ולכן הוא מזהה את הפנים ויודע שאלה הפנים של אמא שלו, אבל לא מסוגל לתפוס אותה כאמא שלו. למה אני מספרת לכם את כל זה כשאני בכלל מנסה לדבר על זומבים? בגלל שתסמונת אחרת שנובעת, כנראה מאותה פגיעה באזור, או מפגיעה דומה באזור זיהוי הפנים, היא תסמונת כותר. תסמונת כותר היא אנשים שמסתכלים על עצמם במראה ומשוכנעים שהם מתים, או רוחות רפאים, או זומבים, או אל-מתים. וממה זה נובע כנראה? כנראה, זה נובע כנראה משוב אותו קושי בזיהוי פנים, אותו קושי בחיבור של הפנים של עצמם במראה, לרגש העני, לרגש העצמי שלהם, ולתחושה שמדובר בהם עצמם. ואותם אנשים ממש לא מסוגלים לאפיין את עצמם כאנשים חיים, כשמסתכלים על עצמם. ניתן, זה נורא קשה לתפוס את זה, כי זה משהו שברור לנו מאליו, ואנחנו מסתכלים על עצמנו במראה, וזה אנחנו, אבל בשבילם הפנים לא מחוברות לרגש העצמי, לרגש שמייחס את זה לאני בעצמי. ואחד הסיפורי מקרה הרציניים של התופעה הזו, זה סיפור מקרה של מטופל סקוטי, שעבר איזושהי תאונת אופנוע, ואחרי שהשתחרר מבית החולים, אמא שלו המשיכה לטפל בו ולקחה אותו איתה לעבור לגור בדרום אפריקה, והוא היה משוכנע ב-100% שהוא מת בבית החולים, דרום אפריקה, בגלל החום, יגיהנום, ואמא שלו ישנה בכלל בסקוטלנד, ומי שמלווה אותה זה הרוח שלה שמלווה אותו ומדריכה אותו ברחבי הגיהנום. וככה הוא חי את חייו, משוכנע שהוא חי בגיהנום, שהוא כבר מת במהלך אותה תאונת דרכים.
סיפור אחר הוא מישהו שהיה משוכנע שהוא מת, ומסתובב בין העירה שלו מת, והוא ידביק אותם במחלה הנוראית שהרגה אותו, בגלל שהוא גופה נרכבת שמסתובבת להם בעירה, ובסופו של דבר התאבד, ובמכתב ההתאבדות שלו כתב, אני עושה את זה כדי להציל אתכם מהמחלה הנוראה שהייתי מדביק אתכם, אם הייתי ממשיך להסתובב ביניכם. אז זה לא בדיוק זומבים כמובן, אבל זה גם איזושהי תופעה מדהימה סלש מזעזעת, שנתקלתי בה בהקשר הזה, של אנשים שמשוכנעים שהם עצמם זומבים והם עצמם מתים. בסופו של דבר, אני לא חושבת שצריך לשכנע אתכם שיש זומבים בעולם האמיתי. אני אישית לא השתכנעתי שיש זומבים בעולם האמיתי, אבל אני מקווה שהצלחתי ככה לתת קצת טעימות וקצת רעיונות מעניינים מעולם המדע, שיאפשרו לכם, כשאתם חושבים על זומבים, לחשוב על איך אנחנו יכולים להפוך אותם לטיפה יותר אמינים, איך אנחנו יכולים, מה יש לנו בעולם האמיתי שיכול להתכתב עם הנושא הזה, ואולי אם תשמעו על אגדות בהאיטי, תוכלו לחקור אותן גם בעצמכם. אם יש לי שאלות. תודה רבה, היה מאוד מעניין וקצת מדהיג. יש לנו שאלה מאורלב צח, ששואלת ממה התסמונת קוטר נובעת בעצם. אז כמו הרבה דברים במוח, התשובה היא, אנחנו לא משוכנעים אבל חושבים ש... ההנחה היא שהיא נובעת מפגיעה בקשר בין אותו אזור זיהוי פנים, ה-FFA, והאמיגדלה. האמיגדלה זה אזור במוח שלנו שקשור ברגשות, תופסים אותו כאזור הפחד, אבל בתכלס הוא קשור בתגובה רגשית באופן כללי, וההנחה היא ממה שראו וממה שסריקות MRI וכולי שעשו לאותם נבדקים, היא שהבעיה היא בחיבור בין שני אלה, זאת אומרת, שוב, החיבור בין זיהוי הפנים לבין הרגשות. למה זה, אצל חלק מהאנשים זה מתבטא לא לחשוב שאחרים הם מתחזים, ואצל חלק מהאנשים זה מתבטא לחשוב שהם מתים, אנחנו לא יודעים את זה. אני גם מציין שהתופעה הזו היא תופעה שלא קיימת ב-DSM, בספר ה... הפרעות הפסיכולוגיות הגדול, שפסיכולוגים עובדים בפיו, כי היא גם מאוד מאוד נדירה. היא אופיינה בכמה תיאורי מקרה בודדים, יש איזשהו ספר של 100 מקרי תסמונת קוטר שהיו בעולם, וזה בערך 100 היחידים המתועדים. אז זה גם משהו שחשוב לציין, שאין המון מחקר על הנושא. תודה רבה. תודה. רגע, אני שאלה נוספת מאורלב צח. אוקיי. האם ידועה עם התסמונת גנטית, והאם היא נובעת בעיקר מתאונות? התסמונת, אני לא יודעת להגיד לגבי הגנטית, כל המקרים שאני נתקלתי בהם כשקראתי, או הם נובעים מפגיעה, זה לא בקפת תאונה, זה יכול להיות שבת, זה יכול להיות גידול, זה יכול להיות כל מיני דברים שפוגעים באותו אזור פנים במוח, אבל הם נובעים מאיזושהי פגיעה פיזית באזור. שוב, אלה שאני נתקלתי בהם. אני שם פה דיסקליימר. יש עוד שאלות? לא, תודה רבה. תודה רבה לכולכם.